שלום, אני עכשיו אראה לכם את התרשים זרימה כמו שרציתם, ובאמת, אני מתנצל, שכחתי בסרטון הקודם להסביר את כל הנושא עם התפריטים כמו שרציתם. אז קודם אני אראה לכם שזה עובד, ולאחר מכן אני אסביר מה עשיתי. אז נתחיל מזה, שימו לב שכשעומדים עכשיו על תפריטים, נפתח את התפריט, שממנו עוברים למשל לעיצוב דירות, לפרויקטים, לעיצוב דירות, כמובן שלא יראו פה את הקטגוריות כמו שרציתם, ומפה אפשר לראות את הפרויקטים של עיצוב דירות, אז נגיד דירה, טקסט דירה לדוגמה, ולוחצים על זה, לחצתי, ומועברים לתוך הפרויקט עצמו. ואפשר לדפדף, והחץ גם בצד עובר, ואפשר לעבור ככה לדירות השונות, ואם אני לוחץ על אחורה בדפדפן, לחצתי, אז אני חוזר לעיצוב דירות, כמו שרציתם. אז קודם כל אני אגיד שאת הקטגוריות פה, אני העלים כך כשהגולש רגיל נכנס הוא לא רואה אותם, וכשאתם מחוברים לניהול, כלומר כשיש את הפס הזה למעלה, אז כן רואים אותם, בגלל שאנחנו צריכים אותם. ובנקודה הזאת אני עכשיו אסביר בעצם איך עושים את הכפתורים האלה בצד, כתת תפריט, כמו שביקשתם. אז בואו ניקח את נגיד מרכזי מבקרים, קטגוריה מרכזי מבקרים, והנה לחצתי אליו ורואים פה את הפרויקטים של תחת מרכזי מבקרים, ואפשר לראות שיש פה למעלה לינק שאותו אנחנו נעתיק, העתק, ואנחנו הולכים פה בצד, בתוך הפן הניהול בצד ימין, יש לנו עיצוב ותחתיו יש לנו תפריטים, לחצנו על תפריטים, ותחתיו אפשר לראות ממש את המבנה של התפריט כמו שהוא היום. אז יש דף הבית, פרויקטים, ותחתיו יש עיצוב דירות ופרויקט עיצוב פנים. אז בואו ניצור את התפריט החדש, שהוא בעצם הפרויקט שאנחנו יצרנו, שיש, הרגע העתקתי את הכתובת שלו. אני הולך פה על כישורים, ומעתיק, מוחק פה את מה שהיה, ומדביק את הלינק לאותה קטגוריה, ואיך קראו לזה, אני אזכר שנייה, קוראים לזה מרכזי מבקרים. אז בואו נקרא לזה מרכזי מבקרים, ונלחץ על להוסיף לתפריט, והנה הכפתור התווסף, ואותו אנחנו נגרור. בהזכה, שנייה אחת, נגרור אותו בהזכה לתחת פרויקטים. ועכשיו נלחץ כמובן על שמור. ועכשיו כשאני ארענן את האתר, יהיה אפשר לראות שכשעומדים על פרויקטים, אז יש גם את מרכזי מבקרים שלחיצה עליו מוביל לפרויקטים וכן הלאה וכן הלאה, כמו שרציתם. שוב, אני אמרתי שאני אעלים את הקטגוריות האלה לגולשים, אבל אתם תוכלו לראות אותם בגלל שצריך בעצם להעתיק את הלינקים. עכשיו, לשאלה השנייה שלכם, כשעושים זום אין, הרספונסיביות של אתר באה לידי ביטוי כשנכנסים לסלולר. כלומר, היא תופסת ביטוי ברגע שגולש נכנס במכשיר שהוא פחות מ-700 או 740 פיקסלים רוחב, אם אני לא טועה, שזה די ועותר לכל המכשירים הסלולריים. שימו לב, אני גולש פנימה, והנה הדברים קופצים, וככה זה ייראה לגולש סלולרי. שנייה, אני אסדר את זה. טוב, יש פה איזה עניין ואני אסדר אותו, אבל בגדול הבנתם. לא בשלבי ביניים, כלומר לא בכל מיני מבני ביניים למיניהם. וזה הכל. אז בגלל זה העניין הזה של לעשות זום אין, זום אאוט, לא רלוונטי, זה רק מסלולר. כמובן שכרגע שנכנסים מסלולר לא רואים את האתר, בגלל ש... מה שכיוונו בקובץ הוסט בהתחלה, שנכנסים לדומיין וזה מנותב לשרת החדש. אבל אחרי שהדומיין ינותב באופן מלא ובאופן אמיתי, אז כמובן שיראו את זה גם בסלולר.